רוצים להתחיל? אפשר להתחיל? כן, שלוי. בואו נתחיל. ועל ההתחלה, אנחנו חייבים להגיד כל הכבוד לשר החינוך נפתלי בנט, שהוא אחרי השבוע על המהלך הזה. עכשיו לסערה הגדולה במפלגת הבית היהודי, בעקבות ההחלטה של היושב ראש בנט להציב ברשימה לכנסת את כדורגלן העבר, אלי אוחנה. כשאילת שקד אומרת, אנחנו רשימה דתית אשכנזית, חסר לנפתלי, היה חסר לו מסורתי מזרחי. וגם שמעתי שהוא אינטליגנט, זה לא נשמע לך קצת גזעני? לא, אנחנו... לא, אנחנו... אנחנו הבית היהודי. עם סמוטריץ', זה לא נשמע לי קצת גזעני. מירי רגב ודונלד טראמפ צובעים את עצמם בשחור ושרים ברחובות קושים עם טושים נשמע לי קצת גזעני. אסור להגיד קושי, שחור. ולאיזה צבע זה מתחרז, חנה? לאיזה אמצעי כתיבה שחור מתחרז? אז אני אחשוב על זה. את נובע. בוא, תכתבי את זה עם איזה... תכתבי את זה עם איזה טוש, בניו. מה אוחנה עכשיו? מה אוחנה? זה היה בנט של 2015, של פעם, של מזמן, בתקופה שהמשפחה של אברה מנגיסטו עוד כתפה כותנה. לא כמו היום. לא כמו היום שהיא מתחננת שביבי יקשיב לה ויוציא את הקיוטיפס מהאוזניים. היום הבית היהודי בכלל. כל היהודים האלה כבר לא גזענים. תראו איזה מהלך בנט עשה השבוע. השר נפתלי בנט העביר מיליארדי שקלים לפיתוח התשתיות בפריפריה ולשיפור כוח ההוראה שם על ידי העלאה בשכר המורים, כדי לעזור לאוכלוסיות המוחלשות ולאפשר שוויון הזדמנויות. התוצאות צפויות להיראות עוד 20-25 שנה. ספינג' עכשיו. סוס טרויאני. למה לא שמת את הכתבה על ספינג'ה? איך הסכמת להיות הכוסית של המהדורה? קיוויתי שתתחתן איתי אחר כך. נכון. אהבת את מה שראית. אהבת את מה שראית. איתו, זה יהיה הגיוני שיצא תינוקת יופי. בואו נתקדם. מצחיק מאוד, מצחיק מאוד. זאת לא כותרת ישנה מ-2015, זאת כותרת שלא תשמרו אף פעם. היא כל כך דמיונית ששני קרייני חדשות מזרחים כרגע קריינו אותה. למה שבנט ישקיע בכלל עבודה במשהו שיביא תוצאות רק עוד 25 שנה, שמי שירוויח ממנו יהיה שר החינוך ב-2040? זעם סמוטריץ'. בנט רוצה כותרות עכשיו, חנופה למזרחים עכשיו, לתקן את התדמית שלו אצל מזרחים עכשיו. המלצות ועדת ביטון ללימודי ספרד ויהדות המזרח במערכת החינוך. היום הגיש המשורר ארז ביטון את הדוח לשר החינוך, ובו בין השאר סיורי מורשת בספרד ובמרוקו ובקברי צדיקים. המלצות מרכזיות הן בלימודי ההיסטוריה. כך למשל ראשי הציונות וחוזי המדינה המקבילים להרצל, יהודה אלקלאי ויהודה ביבס. התלמידים ילמדו על אחד ממחיי השפה העברית, ניסים בחר. גיבוש מסעות חדשים של תלמידים לספרד ולצפון אפריקה. במתכונת דומה למסעות לפולין יופקו 10 סרטי עמוד האש חדשים על יהדות המזרח, מגירוש ספרד ועד ימינו אנו, וישודרו בטלוויזיה החינוכית. כבר עתה סוכם על תקציב של 6 מיליון שקלים. דווקא 6 מיליון? אתה לא תדע איך לצאת ממנו. סליחה, יש לי זכות, אני דור שני, אני בת של ניצולים. אישואיסטית. אני חושב שהנקודה ברורה. אז מה עם 500,000 היהודים שהגיעו לישראל מאז סוף מלחמת העולם הראשונה ועד הקמת המדינה? 385,000 מהם באו מאירופה. 80%! אז מה עם 80% מהיהודים בעולם היום הם אשכנזים? בערך 11.5 מיליון מתוך 14 מיליון, גם אחרי ששישה מיליון הושמדו בשואה. לכל אסון של אשכנזים יש מקבילה מזרחית, לכל הישג של אשכנזים יש מקבילה מזרחית, לכל מנהיג מזיק, מסכסך וחסר אחריות של מפלגה דתית אשכנזית יש מקבילה מזרחית. אני רוצה שילד בצפון תל אביב, בהרצליה פיתוח, ברעננה, יכיר את משנתו של הרב עובדיה יוסף. אנחנו מכירים, מכירים. ומי שלא מכיר את המשנה של הרב עובדיה, תנו לי להמלק לכם אותה. האשכנזים הם המלק. המלייק. המלק לא חודה. אורנה, אורנה. את והוא המזרחים של הפאנל. ממש. לא יכולה לעשות את זה. אני לא חשה. אני לא חשה. אני לא חשה בטוב. כל הכבוד לשר החינוך נפתלי בנט שרוצה להתחנף למצביעים המזרחים אחרי הפשלה שהוא עשה בפרשת אלי אוחנה, שהוא רוצה ליצור תחושה מזויפת של שוויון. אז אמנם זה יכניס לראש של מאות אלפי ילדים היסטוריה שקרית, משוכתבת, אמנם זה ילבה את ההסתה ואת השד הדתי, אבל בנט הוא אשכנזי שרוצה להיות יותר פופולרי, שזיהה את האווירה הציבורית נגד האליטה האשכנזית התל אביבית והחליט לרכוב עליה. אין לו זמן להתעסק בחינוך, הוא עסוק בלספר בטלוויזיה כמה ביבי והקבינט והממשלה לא בסדר.
מי עוד אשכנזי שמרגיש על בשרו את האווירה הציבורית נגד תל אביבים? שעסוק בלספר בטלוויזיה כמה ביבי והממשלה לא בסדר ורוצה רייטינג יותר גבוה. גם אני מקים ועדה. אתם. אתם הוועדה שלי. אוקיי. אם מותר להמציא דברים, בואו נמציא גם אנחנו. לפאר את ההיסטוריה המזרחית, זה כבר תפוס, זה בנט עשה. בואו אנחנו נעשה משהו עוד יותר טוב. נשמיץ אשכנזי. אשכנזים החרות, החרות האלה שהקימו את המדינה הזאת, כנסו בהם. רגע, מה, מטנפים על אשכנזים? כן. זה מה שעושים עכשיו? כן. שיום הולך שכה, אבל. אוקיי. זרקות, מה, מה? אליעזר בן יהודה, אליעזר בן יהודה. תתחיל, אני מבין. היה לו מנהג כזה שהוא היה ממציא מילה, ובאותו יום הוא היה הולך להתנסה על מזרחים שלא יודעים להגות אותם. באותו יום. כמו למשל. תטרן. איך אומרת, פטרן? חנה סנש הייתה צניחת הרחם הראשונה. דרך אגב, מה היא כאילו, אתה יודע, בכלל ברזומה של חנה סנש יש שיר אחד ענק. הליכה לקיסריה. וצניחה אחת בינונית. זה מיתוס. אגב, היא לא צנחה, בוא נעשה תיקון, היא לא צנחה, היא בעצם קפצה למותה, כי הטייס התעקש כל הדרך להונגריה להקשיב לסטטיק, ובן אל תבור. גזענית, זה מה שהיא. גזענית. קרפו, קרפו. אז תכף התחמם. שאני אומר קרפו? נו, תראי, העולם משתנה. הרצל, הוא לא חזה את המדינה. לא. הוא הזה אותה כתוצאה מסיבוך במחלת האגבת. ואגב, אנחנו חזינו את המדינה הרבה קודם, פשוט בקפה. אמיר דיזינגוף כמובן קרא על כיכר דיזינגוף על שם אשתו צינה, שהיה ידוע לה שהיא הגלגלה מסתובבת ויורקת אש. המאכל האהוב על מאיר דיזינגוף היה גפילטה פיש, זו הסיבה שהמזרקה בכיכר דיזינגוף היא באמת מורכבת משלושת השלבים שעובר הקרפיון. בריכת מים, אש, ואז העיגול הכתום. איזה שטויות. לא הרבה יודעים. לא הרבה יודעים, אבל האלף דלת באדה גורדון זה ראשי תיבות של אשכנזי דוש. דוש. נרד גטו ורשה לא היה כזה נועז. הם בסך הכול ישבו בחושך וחיכו. אתם יודעים שבעיתון על המשמר גם הייתה פינת הציור השבועי לילד, ושם החביאו את כל התימנים שחטפו. נכון! חטפו שם. אוקיי. טרומפלדור. טרומפלדור לא מת מכדור בבטן, אלא מחיידק. פשוט שנים הוא היה אוכל ומנגב באותה יד. נו באמת. נו באמת. כן, זה? מדהים. זה הדבר? אני מצטערת. וואו. אני מיד אאזן את זה עם עוד בדיחה על טרומפלדור. זה מה שהיה חשוב לטרומפלדור, האיזון. טרומפלדור איבד את היד שלו כי הוא פשוט היה אשכנזי מתנשא, והוא לא הסכים בשום אופן לשים חטא עין. תדע לך שפתח תקווה... מה הייתה? גם כן עיר. כן, פתח תקווה יהיה ממושבות, אבל רק כי באותה תקופה לא היה פה סטינור. פתח תקווה יהיה ממושבות, אבל היא כל כך אשכנזית שהמושבות שלה לא מדברות איתה. היא מציקה למרות שלה. כל הזמן היא מציקה להם בקבוצות מוצא. תראי מה אמא כתבה. זוהר ארגוב אמנם נפל בסם, אבל לידיעתכם, את הג'וינט הראשון, הוא קיבל מהדוד שלו, סשה ארגוב. הגבעטרון שרים על ים השיבולים, מאז ששלושה מהחברים שלהם נשרפו כשהם הלכו לים רגיל. פעם לא היה בלוד. חברים מספרים שבהתחלה הציפור אמרה לא לביאליק. אבל הוא לחץ לגרסה של כן. זה היה בתקופה שהיה מותר לעשות את זה עם ציפורים. רציתי לומר שביאליק הוא לא זכה באור מן ההפקר, הוא חטף אותו ממשפחה תימנית. גידי אורשר אמר שיש מזרחים שכשהם חולים הם שמים רגל של תרנגולת על הראש. אבל כשביאליק נכנס לתרנגולת הזאת מתחת לכנף וביקש ממנה שתהיה לו אם ואחות, גידי אושר אמר משהו? לא! אז הוא שתה! עכשיו אני רעב. עכשיו? והכנפיים, והרגל של התרנגולת. וגידי אושר. גידי אושר. עושה חשק. הוא ממש לא אפטייטליש. מה? אפטייט. אפטייטליש. אפטייטליש. זה גם עורר תיאבון וגם דרגת קצונה כמעט בחירה. Uber Stuf appetitlich. Das ist kein appetitlich. Aber sprechen Sie Deutsch? Ja, wohl, ich spreche auch Deutsch. Immerle, was ist das? Nee, bye, bye. Bye, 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 bye.
חשוב מאוד שתדעו. נתן אלתרמן זה לא באמת חרוז. ונתן יונתן כן. נכון? אבל נתן אלתרמן לא. לאה גולדברג בכלל לא. לא קשור. אגב, לאה גולדברג היא לא כתבה דירה להשכיר, היא הורישה אותה מסבתא שלה. אלתרמן פנה כל כך שיכור שהוא שכב עם מזרחית. זה מציאות אבל, חנה. הייתה לו תימניה. נכון. הייתה לו תימניה. הייתה לו תימניה. הייתה לו תימניה. איפה? אלתרמן. על הדשבורד הייתה לו תימניה. הגיש להם סיקוונס שלם. וכולם וכולם וכולם, והחמור הקטן בלעם. אה, זה קטן. זה אלתרמן כתב. חנה, זה גזענות של פעם, שאני כיף. פעם ראשונה בחיים שלי, זה כל כך כיף. יואו. אני של פעם, עם הטלטלים. ממש. נורא קר לי. כן? אז מה שתעשי? תתעטפי בתום. תתעטפי, כמו כזה שמור. זה יעטוף את זה. לצבא. זרקתי על עצמי תום. זרקתי על עצמי את התום הראשון שרציתי ובאתי. וכל הפרווה אחרי זה נשארה לי על החולצה. שלושה דרקונים. שלו רצה. אני יודע ש... סליחה, סליחה. לא, זה המדינה שלכם. נכון. חיכיתי שתגיד את זה. אבל הם אורחים, לנו יש אותה תמיד. נכון. תיאטרון המטאטה. כן. תיאטרון המטאטה. בוא'נה, היו הרבה מוסדות. אוי, מה רבו פה הרפש גם בבית, גם בחוק. המטאטה. חשבתי שקרה משהו. אני פשוט יודע שאם מתחילים לדבר על המטאטה, זה עניין של דקות עד שעשו אותי המנקה. אני יודע שזה עניין של... טוב, יצא לך פה מרמור, תנקה. תיאטרון המטאטה האחד והיחיד כמובן הוא מושתת על שני יסודות התיאטרלים הפולנים הידועים, שזה שעמום ואובססיה לניקיון. כמה שאשכנזים מקטרים על המנגל והקריוקי של המזרחים, מי ישמע? באמת, כשאשכנזים העלו עשן וצעקו, המזרחים לא אמרו כלום. אני רוצה להגיד שהתקווה, שאמור להיות ההמנון של כולם ולאחד את כל חלקי העם, הוא בעצם שיר אשכנזי מאוד מאוד מתנשא. דוגמה. כל עוד בלבב פנימה. כבר בשורה הראשונה, המשורר מאדיר צינטורים בלב, אוקיי? ומזלזל ברגל של תרנגול על הראש. שזה שלך. זה מדהימה לעורק עמוס בשומן. אני רוצה להמשיך. בבקשה. נפש יהודי הומיה, הפנמה של רגשות, הדחקה. מאוד אשכנזי. ופעתי מזרח, מזרח, יש כאן מזרח. קדימה, בואו נגזוז למזרחי את הפאות. לא. עין לציון צופיה. לציון הוציא עין לציון. הטפה לפקוח עין על המזרחים באמצעות שימוש באב טיפוס המזרחי, ציון. עוד לא עבדה תקוותנו, אבל תקווה, הבת של משפחת חממי, עבדה. ריבת 2000. בדיוק. התקווה בת שנות 2000. זו כבר תקווה אחרת, התקווה שייקח לפחות 2000 שנה ליישם את מסקנות ועדת ביטון. להיות עם חופשי בארצנו, הנה, עם חופשי. הכנסנו עין וחד באותה שורה, רדו. זה המס ששילמנו. כן, סתמו עם הכיפוח. ארץ ציון וירושלים, זו סתם שורה חסרת משמעות. למי זה משנה בשלב הזה של ההמנון? כל המזרחים כבר שוקים ומוחאים כפיים. ארץ ציון וירושלים. אוקיי, אוקיי, די. עשינו כל מה שאנחנו יכולים כדי לתקן את האפליה, אבל דיברנו מספיק לערב אחד על רגשות קיפוח וגזענות נגד מזרחים וסטיגמות נגד מזרחים. זה הכל, זה נושאים כל כך כבדים ועצובים, ומזרחים הרי אוהבים שמח. די, עשינו מה שיכולנו. בואו